בוא נצרף את דניאל בן סימון, בונז'ור, סבא? תחביה, מרסי. יופי, אני שמח לשמוע. מה התובנה קצרה שלך בקושר לתרלל את החקירה בעזרה של לוחמי מג"ב? צריך לקיים חקירה. צר לי להחזב אותך, אבל במקרה הזה כל העולם ראה את התמונות. צריך לעשות בירור ולראות האם אפשר היה להסתפק במה שקרה, או להוסיף את הירי הזה. הוא לא הוסיף לנו הרבה, כי זה משודר בכל העולם. וזה אומר, לא היה צריך את זה. כאילו השתגעתם, סליחה שאני אומר לך, השתגעתם לגמרי. יש משהו במה שהוא אומר, ברור. לא, הוא אמר חקירה בעזרה. זה הדיוק של הדברים. תחקיר לאחר אירוע, גם טייס שחוזר מקרב, גם לוחם שחוזר מקרב, לעשות בירור בתוך המערכת, זה בסדר גמור. חקירה בעזרה יש לה משמעות. כשאתה אומר לה, הוא... כל מה שעכשיו תגיד כרגע, להוא שעומד מולך, במקרה הזה... אתה חשוד בפלילים, מה השאלה? אתה חשוד בפלילים, אני מאשים אותך לפי סעיף א', ב', ג', ד', כל מה שתגיד עלול לשמש כנגדך, ואתה יכול לבחור בזכות השתיקה. כן, עכשיו, רגע, עכשיו במקום חיבוק וכל הכבוד שמנעת שפיכות דמים... עזוב רגע אחד חיבוק, שרון. צריך לעשות בירור, כמו כל אירוע. ברור לגיטימי, ברור בסדר, אבל יש פה חקירה בעזרה, זה לא ברור. לכן לעניין הזה, כן, אולי חברנו בן סימון היה מסכים שברור, אבל חס וחלילה לא חקירה בעזרה. לא, אבל זה המסר, לא שייך למקרה הקודם. המסר זה כוח. שאתה חוקר בעזרה זה כוח? אתה יודע מה הצד השני מרגיש שאתה חוקר את ההלוכה? אני רק אומר, העובדה שמדינה... מה זה עזוב אותי מעזרה? אבל זה הדיבור. אתה מבין שיש הבדל בין... אם זה בדיקה מבצעית שגרתית כדי למלא דוח, זה קרה א', זה קרה ב', כדי להפיק לקחים, כמו שאמר ברדוגו, כמו שאחרי כל טיסה מבצעית יש תחקיר כדי להפיק לקחים והכל בסדר, שזה... שם חייל בין 19-20 מול חוקרים, שני חוקרים שיושבים חמורי סבר בחדר סגור עם מנורה כמו בסרטי הפשע, ואתה מתיח בהם שהם חשודים בעזרה. הם חשודים בגרימת מוות ברשלנות או איזה שטות כזאת, כשהמחבל בא עם הסכין, לכל העולם רואה, אתה יודע, מסתכלים עלינו ואומרים, תגידו, הם נפלו על הראש, הם מטורפים? לא, ההפך. הם עובדים נגד עצמם, אלה פסיכים במדינת ישראל, מה עובר עליהם? דווקא יש קטע טוב שעלה אתמול בטוויטר, שרצו למנות שופטת עליון בארצות הברית, ואחד הסנאטורים שם בשימוע שואל אותה איזה שאלה, הוא מצטט לה את אהרון ברק, והיא אומרת לו, אוי ואבוי, זה כל כך פרוגרסיבי, אז הוא אומר לה, התקבלת, פחדתי שתגידי שזאת הדרך. שיגעתם אותנו כאן, ברדוגו, תעזור לי. ברדוגו, יעקב בסדר נכון דווקא עכשיו. אני יכול לעזור לך, ותראה, אני לא בכדי הבאת את הקטע המדהים הזה מהשימוע של אותה שופטת, כי זה בעצם הטרלול... שאהרון ברק הביא את מדינת ישראל, אבל במשך שנים הוא גם בנה מנגנון ברוחו, בצלמו, בדמותו, שמגיע עד אתמול. תראה, אין הבדל בין מקרה אלאור אזריה לבין מקרה החיילות אתמול, החיילי מג"ב אתמול. בסופו של דבר, החקירה היא שהובילה לכתב האישום, הטרלול של בוגי יעלון ושל בכירי הצבא דאז הוביל לטרלול הזה. הסיפור יכל להסתיים אחרת, אני חושב, שהפחד הגדול, תראה, אני מקשיב לעומר ברלב הבוקר, ואני רואה, פתאום אומר, במקרה שיש יש ספק, אז אין ספק. מה, במקרה אלאור אזריה לא היה ספק שיכול להיות שיש לו מטען? עזוב, כל מקרה עליו. לגופו, יש לך פה סרטון נורא ברור של 50 שניות, עזוב כן, מה כן, שהיה... כן, אבל לא משנה, גם שם היה, וגם פה היה. יש לנו אירוע הרבה יותר גדול. אנחנו מסכימים עם דניאל בן סימון על כך שהיה צריך להיות ברור פנימי, הוא רוצה לקחת את זה עוד צעד. הצעד הזה זה הצעד של הטרלול, של הפרוגרסיביות. ישראל נמצאת תחת מתקפה. אתה רוצה שאני אגיד לך למה זה קרה אתמול? כי היה צריך לתת איזה מס שפתיים למנסור עבאס. אפילו יכול להיות שהמס שפתיים הזה... זה אני לא יודע, תראה, אני מבין פוליטיקה, ואני רוצה להגיד לך ש... כן, אבל כשאתה אומר דבר כזה, אתה אמור להביא ראייה. אני לא צריך להביא ראייה, אני מפרשן את המצב, רק שני אחד, אני מפרשן את המצב, ואני אומר, אם כמו שאנחנו אמרנו במקרה מדינת ישראל, אמר להם מנסור עבאס לפי טעמי, כן, לפי הפרשנות שלי, אמר למי שאמר, חברים, במקרה ברל שמואלי השם מגום דמו,
אין לכם ברירה, אלא להכיל את זה. ואז קם נחמן שי ואמר, מה אתה רוצה לפני שהוא יוצא לאמריקה שנעשה איזה פעולה? בואו תכילו את הרצח שלו. אותו דבר פה, אנחנו נעשה חקירה ואתה תכיל את האירוע. אם אתה חושב שזה לא קורה בפוליטיקה, אתה נאיבי מדי. ואם אתה רוצה לשמוע לפי פרשנות שלי, אין לי ספק שהחקירה הזו, אפילו אם היא לא באה מגורמים פוליטיים, היא קמה מהגורמים הפוליטיים בסלח הדין, שאמרו, בוא, יכול להיות לנו כאן אירוע מתגלגל, שבו מנסור עבאס יתפתח לנו פה לאיזה מקום, בוא ניתן לו חבל, ניקח אותם לחקירה בעזרה. כן? אתה מסכים איתי? כן, כן, שרון. הבן עתניה, כל הדברים האלה קשורים אלה באלה. וואו, תורף. הנה הוא מסכים איתי. כן, כן. יצא משהו מהשיחה, הצלחנו ככה להזיז אותו טיפה ל... ואם אתה רוצה לעקוב, אם אתה רוצה לעקוב, מנסור עבאס בסופו של יום יתעלה בחקירה בעזרה הזו כדי להכיל את האירוע. בגלל זה גדעון סער עוד לא... רגע, בגלל זה גדעון סער עוד לא הוציא הודעה הבוקר שהוא הורה למחש להפסיק את הנוהל של חקירה בעזרה באירועים מבצעיים? ברור שיכול להיות שזה קשור בזה. כי אם הוא רוצה, הוא יכול היה להוציא כזאת הודעה הבוקר ולהורות למחש להפסיק את החקירות בעזרה לאירועים כאלה ולהפוך לתחקירים פנימיים? קודם כל, להתחיל דיון כדי לסיים את זה. לא יודע אם להגיד להם למחוק את זה מהסעיף, אבל להתחיל דיון. יש לו סמכות לנהל דיון בעניין הזה? ברור. אוקיי, אוקיי. העד רשאי לרדת מה... ועדת שרים מענייני חקיקה, ועדת כנסת, שר משפטים, ברור. יקיריי, תודה רבה, חייבים פרסומות. מיד בועז ביסמוט.